שלום, שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. הזכרנו ברגע של חינוך האחרון את דבריו של הרב בר שאול על המדרש. המדרש בא לומר שהוויכוחים עם העצל הם ויכוחי סרק. אתה מנסה להתווכח איתו בצורה הגיונית, אבל זה לא, אתה פונה לתבונה שלו, אבל אין עם מי לדבר. כיוון שעצלנות זאת מחלה נפשית עמוקה, ואי אפשר לדבר באמצעות כלי ההיגיון. אז מהי הדרך להתמודד עם תופעת העצלות? אז אני אקריא ברשותכם שוב מדבריו של הרב בר שאול. הוויכוח שיכול חולל מפנה הוא רק, הוא זה שיעניק לעצל אהבת חיים, הערכה למהות החיים, לטוב ולאושר שבהם, לזכות ולחובה שבהם. אהבה לחיים תעוררו לחיים חדשים, תפיק ממנו את מרץ ועוצמה גנוזים וחי. כדי לגאול עצל מעצלותו ביחס לתלמוד תורה, אין לגשת אליו בכלי מפץ על עצלותו. מבינים מה זה פירושו של דבר כלי מפץ על עצלותו? בטלן, עצלן, סקום מהמיטה. כי גם אם נוכל לעורר בו צער על אובדם זמנו, מחמת עצלותו, זה רק יצער אותו. אולי גם יביא אותו לידי ייאוש גמור. אז צעקת עליו 1,000 פעמים שהוא עצלן, עד שהוא השתכנע שהוא עצלן. ואז הוא יואש, עצוב. יש להביא לו את מיטב ההסבר על קדושת התורה, על יקרת מצוותיה, על העושר שהתורה מעניקה לעולם, על היות התורה חיינו ואורך ימינו, ביחס לכלל וביחס לפרט, כך כותב הרב בר שאול. וממילא יתעורר לשמוע ויקשיב לחיים רוחניים חדשים, לצימון דת אלוקים ותורתו, ובשרת נעורים ירוץ לקראת דברי אלוקים חיים. הרב בר שאול מלמד אותנו שעצלות היא רק סימפטום. ועל כן אין כל תועלת להילחם כנגד הסימפטום. הדרך הנכונה זה לחפור עד השורש ושם לתקן. השורש היא תפיסת חיים מובטת. ואותה יש לשנות. ללעוג על נער על עצלותו, לנזוב בו, לצזוק עליו פעם אחר פעם ולגנות אותו. לא יביא אותו אל את כלשהי. רק יפילו את רוחו עד שישבר ויבוא לידי ייאוש עצמי. השמעת ביקורת קטלנית על עצלן לא יועיל. אם מתקיפים אותו, הוא יצטרך להתגונן. וההתגוננות שלו זה כל מיני הסברים הזויים, כמו במדרש שראינו, טיעונים חסרי שחר. אנחנו צריכים לפתח בתוכו גישה חיובית לחיים. זה מה שצריכים. לפתח בו אהבת חיים, אהבת תורה. במקום להתעמת עם התופעה, מציע הרב בר שאול, דרך עוקפת, לדבר על תכלית החיים. לדבר בצורה נלהבת על תכלית החיים, על מטרות החיים. אותו דבר, בר שאול לקח את זה סביב המדרש על תורה, משמעות התורה, ערך לימוד התורה. הצבת מטרה חיובית ומלהיבה אולי תגאל את העצלן מעצלנותו. יהי רצון שתשרה הברכה בעבודתנו החינוכית. שלום שלום.